المكان الأرداني. זה יופי של מקום. מים חמים. רגע, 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 רגע. לא, זה לא אותה תמונה, זה תמונה אחרת. איזה יופי. עד איפה שיבה. איזה יופי למעלה. כל האזור מדהים. נווה מדבר, אתה הולך בתוך המים, מים חמים. איזה יופי. סבבה. רגע. מקום מקסים, תראו את הכל פה למעלה. כל זה, כל זה. וואו. איפה? וואו. וואי, איזה יופי של מקום פה. כל הצבע של הסלעים האלה מדהים. וכל למעלה. אה, איפה. איזה גובה. זה השוטר שלנו. תעשה לי המים! התקדמנו, הגענו למערה. קצת פרויים. עוד יפי של מקום מלוי, חוקים למעלה, אחלה, אחלה את חושב. וואו! זה מקום מתאים. הגענו לסוף הנחל חושב, עשינו פה, פייסל מכין לנו קפה. ממש בתור אחת צהריים. חיים! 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 נחל תושבע, איזה יופי. איזה יופי של מקום. פייסל עם הקפה. היי, תנחנו לבד בנחל. היי, פייסה, פייסה. שם קצת. Let me see if I said. Yeah. Wolfie.